בני נוח? לא יודע. אני לא מכיר את המושג בני נוח. קין? לא, זה לא... שם חם ויפת. שם חם ויפת? כל מי שהוא לא מעם ישראל, פשוט לא יהודים. סביר להניח שלא שמעתם עליהם גברים ונשים מרחבי העולם שהחליטו לקבל על עצמם את שבע מצוות בני נוח. אותם בני נוח מאמינים באמיתותה של תורת משה, באלוהיותה של תורת משה ומסירתה דרך עם ישראל. והם מאמינים שתורת משה פונה גם אליהם בתוכן המיוחד להם. אז מה זה בעצם אומר? כדי להפוך להיות בן נוח אין צורך להתגייר, מדובר בקיום שבע מצוות שהוטלו על נוח ובניו לאחר המבול. על פי היהדות, אותן מצוות אינן מיועדות רק לישראל, אלא לאנושות כולה. השבע המצוות הם דברים פשוטים ביותר. איסור האלילות, לא לרצוח, לא לגלות עריות, לא לגזול, לא לגדף, לא לאכול עבר מן החי, כלומר בשר מבהמה שהיא עדיין בחיים, ולהקים מערכת בתי משפט. אני מקורסיקה, מאז'קסיו, ואני הייתי מתנדבת כאן בבתי אבות במשך 7.5 שנים. אני הייתי נוצריה. יום אחד הסמינו אותי בירושלים לשיעור תורה. כשהוא התחיל לדבר, הרב, מיד אני הבנתי שזאת האמת, וכשאני בשקר. מתברר שאן מרי אינה חריגה. קהילות רבות ברחבי העולם כבר קיבלו על עצמן לקיים את מצוות בני נוח. בירושלים התקיים לאחרונה כנס על בני נוח שנועד דווקא לציבור הישראלי. מטרתו הייתה לעורר מודעות לאלו שבחרו לנטוש את אמונתם ולדבוק במסורת ישראל. יש לנו למשל קהילה שלמה של בני נוח בפיליפינים, 800 איש. אותו דבר גם מצאנו בארצות הברית, בדלאס, בהולנד. והייתי יכול למנות עכשיו מדינות רבות. כל שבוע יש לנו שידור חי, שיעור באינטרנט, משתתפים עשרות בני נוח בכל רחבי העולם הרוסי וגם יותר מזה. למה אתה עושה את זה? אני עושה את זה כי אני יודע שאנחנו הגענו לארץ כדי לתת תורה לגויים, כי מציון תצא תורה הוא דבר השם ירושלים, זה התפקיד שלנו. ואיך הם מקבלים את זה? בהתלהבות עצומה. הם מקימים קהילות ועוסקים בזה עוד לפני שאנחנו מגיעים אליהם. אני הרגשתי כמו... מעיינות של מים חיים. כל הזמן שהוא דיבר הרב, אני הרגשתי שאני שותה מים חיים. וכשקיבלו אותי כבת נוח, זה היה כמו כאילו אני נולדתי מחדש. למה הם לא נשארים בדת שאיתה הם נולדו בעצם? יש איזה סוג של אכזבה. או אכזבה או חוסר סיפוק בדת שהם היו בה. חוסר תשובות. והם מחפשים את השאלות אצלנו. למה הם לא מתגיירים? הגיור זה טראומה, זה שינוי של הזהות. אנחנו לא מצפים ולא רוצים לגייר את כל העולם. אנחנו רוצים שהם יהיו גויים טובים כמו שהשם רוצה. אני לא יהודיה ואני רציתי להישאר לא יהודיה. אבל אני רציתי ללמוד תורה, בוודאי זה הייתה רעידת אדמה בשבילי. כי כל החיים שלי אני רק שמעתי על הנוצרות. זה גם קשה, כי אני איבדתי הרבה חברים, ועכשיו נשארים לי רק החברים שאהבו אותי כאני. אנחנו שמנו לב שיש בתורה תאריך מיוחד לבני נוח, והוא כ"ז במרחשוון, היום שבו יצא נוח מן התיבה וקיבל את שבע המצוות. כך אנחנו משתדלים לעשות את האירוע בסמוך, פחות או יותר, לתאריך הזה, ולהפוך אותו לחג אוניברסלי, יום נוח.